אז הגעתי למחקז של דוקטור ברימר, כי המליצו לי עליו הרבה מאוד, הבת שלי במיוחד. היה לי בקע, והייתי צריכה לעבור ניתוח. עשיתי כבר את כל הטיפולים כמו EKG ובדיקות דם וכל מה שצריך, בדיקות ריאות. והבת שלי המליצה לי לבוא לפה, באתי, דיברתי עם הרופא, נתן לי הרבה תקווה. ואחרי כמה טיפולים התחלתי להרגיש שאני מתחילה להירגע, כי הייתי כל הזמן קופצת בבית, על כל רעש קטן הייתי קופצת. ואני רואה סרט בטלוויזיה, אני קופצת. וכל זה נרגע לי, הציפורניים שלי התחילו להתפורר לי. התחלתי לקנות חומרים שלא יודעת מה, ועכשיו אני מרגישה שהציפורניים שלי הרבה יותר טוב, מצב טוב. חזר הרופא ביקש ממני לא ללכת לכירורג עד אחרי כמה טיפולים. ואחר כך בכל זאת חזרתי כי רציתי להמשיך להיות בטיפולים הכירורג, שאם נצטרך אותו מחר, הוא לא יגיד לי לא לעבור. הלכתי אליו והוא נשאר עמום. הוא לא האמין. אמרתי לו, דוקטור, יכול להיות שזה נעלם? כי לא אמרתי לו שבאתי לפה, לא משקר. והוא אמר לי, אין מה לנתח. אני לא יודע מה להגיד לך, דבר כזה לא קלו. אז הוא רוצה לראות אותי עוד חודשיים. אני אלך, אבל אני כבר מרגישה שבמקום של הבקע אני לא מרגישה כלום, אין לי בקע יותר, היה לי כאבים, היה לי נפוח מאוד, הייתי נראית כמו אישה בהיריון. ולא יודעת עכשיו, תודה לאל,